שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר, ממשרד דקר פקס, אופיר ושות. היום רציתי לדבר על עלייה לישראל, אבל ספציפית עלייה לישראל מברית המועצות, ואפילו באופן יותר ספציפי עלייה לישראל מברית המועצות של יהודים שהרקע שלהם, ההורים, הסבא, הסבתא, או הם אפילו בעצמם, הוא מברית המועצות לשעבר, ושהם היום לא מתגוררים בברית המועצות לשעבר, ואני חושב שאולי מדובר אפילו ברוב הזכאים לעלות לישראל היום. הרבה מאוד מהם נמצאים בארצות הברית היום, כי הייתה הגירה מאוד גדולה מברית המועצות לשעבר לארצות הברית, אם זה בדור הנוכחי או אפילו בדור הקודם. והיום יש הרבה מאוד יהודים אמריקאים שההורים שלהם, או לפעמים הסבא והסבתא, היגרו לארצות הברית מברית המועצות לשעבר. עכשיו, מדוע זה חשוב להתמקד על הפלג הזה באוכלוסייה היהודית האמריקאית? בגלל שהתהליך שלהם לעשות עלייה לארץ הוא פשוט תהליך שונה. הוא תהליך שונה וזה מאוד חשוב להבדיל ולהבין. כי יהודי אמריקאי שהוריו עלו, היגרו מברית המועצות לשעבר לארצות הברית, יעבור תהליך שונה מהשכן שלו, שבעצם הסבא רבא והסבתא רבתא שלו היגרו לארצות הברית מאירופה למשל. ויהודי אמריקאי כזה עלול אפילו לחוש תחושות של השפלה ושל אפליה, והמשרד שלנו מקבל הרבה מאוד תלונות מיהודים אמריקאים שהורים שלהם היגרו לארצות הברית מברית המועצות לשעבר, שחשים וחווים את התהליך הקשה הזה על בשרם ורותנים על כך ומתלוננים על כך. אז אני אסביר עכשיו את ההבדל בין ברית המועצות לשעבר לבין יהודים בארצות הברית שנמצאים שם הרבה זמן. אז ראשית כל, בברית המועצות לשעבר הייתה הפרדה מוחלטת של דת ומדינה. ולכן ליהודים לא היו בתי כנסת פעילים, לא היו בתי קברות פעילים, הם לא חיו חיי דת פעילים. והיהדות בגולה בהרבה מובנים הייתה דת. והדת היהודית איחדה בין היהודים הרבה מאוד שנים, וכאשר הדת התבטלה בברית המועצות לשעבר, היהודים הפכו בהרבה מובנים לקבוצה אתנית בלבד, ושזה מאוד מעניין כמובן, אבל הרשויות בברית המועצות לשעבר עדיין ראו ביהודים כקבוצה אתנית, זיהו אותם כקבוצה אתנית, ואפילו במסמכים הרשמיים של ברית המועצות לשעבר התייחסו אליהם וזיהו אותם בתור יהודים, בתור עבריים. ולכן התהליך והמסמכים והדרישות ליהודים שיצאו מברית המועצות לשעבר הם פשוט שונים מאשר הדרישות של יהודים שנמצאים בארצות הברית מזה הרבה מאוד שנים. למשל, הדרישות של יהודי שעולה לארץ, שהוריו עלו, היגרו מברית המועצות לשעבר לארצות הברית, הדרישות כוללות מסמכים מברית המועצות לשעבר, מסמכים רשמיים שעליהם יהיה ניתן לזהות שההורים של אותו יהודי אמריקאי היו יהודים אתניים לפי הרשויות של ברית המועצות לשעבר. ובתוך הסוכנות היהודית ומתחת למשרד ראש הממשלה קיימת מחלקה שנקראת נתיב, ואותה מחלקה בוחנת את המסמכים האלה ויודעת להבדיל במסמכים מקוריים למסמכים מזויפים. ואכן היו גם הרבה זיופים והיו גם הרבה אנשים שעלו לארץ במרמה וזייפו מסמכים והצליחו להשיג אזרחות ישראלית, כי באמת לזייף מסמכים רשמיים בברית המועצות לשעבר כנראה היה דבר אפשרי. ולכן כאשר יהודי אמריקאי שהוריו או סבא וסבתא שלו הגיעו מברית המועצות לשעבר, הוא פשוט יעבור תהליך קצת שונה. כאשר יהודי אמריקאי שהמוצא שלו והשורשים שלו נטועים בארצות הברית במשך יותר זמן,
הוא יצטרך פשוט להוכיח שהוריו, סבא וסבתא שלו הם חלק מהקהילה היהודית האמריקאית. מכתב מרב, בתי שהוריו או סבא וסבתא שלו קבורים בבתי קברות יהודים וכיוצא באלו. אם אתם מכירים אנשים שהם יהודים אמריקאים עם רקע בברית המועצות לשעבר, אתם מוזמנים לפנות אלינו והמשרד שלנו מתמחה בעלייה של יהודים מארצות הברית ונשמח לענות לכם על כל שאלה ולעזור לכם בתהליך. תודה רבה על זמנכם.